שלם, אני לא מטיל לעצמי להגיד, ואף פי שמעו אותו אולי 300, כי ליל עץ תמיד חכם אחר. עכשיו לפי הדין הפשוט, התמיד חכם זה פסול העדות. מה קרה? אז מה העניין? או שהוא לא יודע את ההלכה, או שהוא לא אכפת לו שהיא פסול העדות, אבל הוא עולה חתונות. מאיזו סיבה הרב הפסול? מה? מאיזו... כלל. הנה עוד מעט אני אביא את הדברים, אני אביא את הכל הדברים. גינויים וחרפות, חרפות לזולת. טוב, אני רק דבר קטן אגיד את זה, אבקש מכם. תגידו עליהם מחמיר. אני זהיר בזה. אני זהיר. מותר לי להגיד לכם. לא להגיד, יש בשיעור שלי, מספרים על שניים. אותו שם. כדי להבדיל בין זה לזה, אומרים השני ג'ינג'י. קוראים לו ג'ינג'י. אני נגד הדבר הזה. מה בושה להיות ג'ינג'י? ג'ינג'י זה גנות, זה כינוי. הכינוי לא עצם שהוא כזה. אבל זה כינוי חיבה. אבקש מכם, מישהו... אבל גם אם בתרבות המקומית הרגילה, זה לא נתפס בכלל כגנוי, אלא ככינוי חיבה. כלשון חיבה זה נתפס. ג'ינג'י זה לא חיבה. למה? זה גם לא... תלוי איך אומרים את זה, תלוי גם איך אומרים את זה. זה לא נתפס כגנאי בכלל. טוב, בסדר. תגידו, לכנות שם לחברו, זה העסק של העולם הבא. אם אדם חכם תופס את ההלכה, שוקל אותה, מה חומרתה? יש הרבה כאלה שמקפידים, למשל המכשיר הזה בשבת, אם אחד יזיז אותו, מה יעשו לו? מה שהיית בין תמיד חכמים, מישהו יזיז את זה, נעשה ככה. מה יגידו לו? מה זה? עשו את זה, מה קרה? יזיז אותו, מה? מתעסק. אבל דבר שהעסק של עולם הבא, אני שמעתי בישיבה, לא זו. גמרו את השאול שמוע אצלי, שמעתי, אמרו איזה מילה. שאלתי, מה אתם מדברים? לא רוצה להגיד. תפסתי עולם, אני רוצה תגיד לי מה יתברר? כינו שם לחבריהם. אמרתי, אתם משחקים בעולם הבא, כינו שם חבר. בתלמוד תורה, איפה שהבן שלי למד, המורה כינה שם לתלמיד. זו הבעיה, שני דברים, לא לומדים הלכה, שנית לא יודעים את הערכה של הדברים, מה מותר, מה אסור, מה גודלו. אני אחר כך נחזור לדברים האלה, מה שבידי. שקרים, טוב זה כבר לא דיברת, ניבול פה. יש הרבה שלא יודעים, הייתי מוכרח להסביר את זה. מה ההבדל בין ניבול פה לבין שקר? זה שקר? לא, שלושה דברים. ניבול פה, חרפה, שקר. לא יודעים? מה? ניבול פה זה כלל. חרפה זה לבזות מישהו. מה זה ניבול פה? מילים לא יפות. לא יפות, בעניינים קשה של נשים ודברים כאלה, כן? גם דווקא, גם כללה זה ניבול פה. לא, כללה זה משהו אחר, לא. כללה זה מכבד. לא, כללה פירושו ימות. כללה פירושו יימח שמו. אני לא, עכשיו אני שואל תלמידו את זה, כללה פירושו ארור, עוד מעט אני אביא את הדבר הזה. ניבול פה פירושו כל המילים, מה ששירים אשר שרים ברדיו, אני כמה פעמים שם את לא, לפני כולם, שלא לשמוע אותם, יש שם ניבול פה. שירים של החילוניים, ניבול פה. אגב הרב אלישיב, אני קורא בספר, דברים אמיתיים, מי כתב את זה? הנכד תלמיד חכם, אני מכיר אותו, למד פריבש, כתב משמו של הרב אלישיב, יש, אני לא יודע אם מותר לי להגיד, לא חשוב, שיש תלמידי חכמים שהולכים למסגד, ליד המסגד של ערבים, לשמוע נגינות, כי הערבים יש להם נגינות.
כן, גינות, ולוקחים את זה לבית כנסת. אז הוא איום ונורא, זה המילים שאמר רבי אלישיב, איום ונורא. זה החזנות שלהם מהנוצרים. זה המנגינות. הרב עובדיה כן היה עושה את זה. למה הוא חייב לקחת את זה לעדות? רגע, אבל כמה עם זה? לא, סתם, מה? כל אחד זה שלו. אני אמרתי מה שהוא אמר. כל התפילה של הספרדים בכל הדורות הם דברים שהם שלנו, לא, הניגון שלך, אלי תשוקתי למשל, הוא בא ממעמד הר סיני, או מבית שני. טוב, הדבר הזה, הנכון הוא, לא, כי נראה, אני מפרש את דבריו, כי נראה מפרש, ללכת ליד המסגד, זה כבר בעיה, אבל מה שנשמע את זה ברדיו, ולהעתיק את זה, לנו, יכול להיות שאפשר, כי מה שהוא אומר זה נכון, הרבה מרשים, מרש של רוסיה עברו למודזיץ, וכמה, יש כמה ניגונים של הצבא הרוסי עברו לאשכנזים. ספרדים, את הדברים האלה. הרב, יש גם כנ"ל שירים שהם חילוניים, לקחו את אותו מנגינה, הם שינו משהו, טוב מאוד. ושיבחו אותם. זה ראוי, זה אפשרי, הדברים האלה? היום זה טרנד רציני. הדבר הזה עם הניגון, יש ניגונים שמעוררים אסוציאציות, כלומר הרגשות, בזה צריך להיזהר מאוד מאוד. עכשיו, אני עוד לא התחלתי. הרב, בקשר למסגד, כאילו, חמי אמר לי, חמי עיראקי, הוא אמר לי שבעיראק היה מלאכה שאם האדם נתקע ואין לו איפה להתפלל, אפילו ייכנס לתוך מסגד ויתפלל. אבל לא בשביל לשמוע מניגונים, יש הבדל. לא, בשביל להתפלל, אם בשביל תפילה, זה עדיין לא בשביל ניגונים. אבל רגע, אבל לחזור אלינו, קודם כל להבין, ניבול פה, כל העסקים, ניבול פה הוא, ניבול פה, כל העסקים של שירים של א', ה', ב', ה', של בן איש לאישה ואישה לאיש, כל הדברים, זה נקרא ניבול פה, שמדברים, ועמי בנימין, אישה וחלל לא ייקחו, אני לא אומר את זה בדרשות שלי, אישה וחללה לא ייקחו, לא אומר את זה, את המילה הזאת. ועמי בנימין, ברדיו, כשמשמעים כלל גדול בידי, לפעמים אני יושב וכותב, רדיו פתוח במטבח, ואני צועק, לכבות, אין מי שיכבה, קופץ, מכבה שלא לשמוע את זה. הדבר הזה כתוב, בחורי ישראל מתים בגלל הדבר הזה. מי שרוצה יראת שמה אמיתית, אנא להיזהר מניבול פה. יותר מאשר מוקצה, מחזיר, מלאכול חזיר. אני ממשיך הלאה. עוד דבר אחד, רמאויות, אחת בפה ואחת בלב וחניפות, זה מצוי. עוד דבר אחרון, אם נפטר מישהו, האם מותר לומר פלוני מת? אגיד לכם, מעשה היה בדידי. זה היה אחותי או אבי או אמי נפטרו. אחותי תיבדל חיים בארצות הברית. קם אחד האחים אומר, נודיע לה שתנהג אבלות. אמרתי לו לא. החזה הוא מכבד אותי, הוא צער ממני. צריך לצעוק, מה אתה? הוצאתי לו יורה דעה מפורש שאסור לומר שפלוני מת. עכשיו למה, תגידו לי, למה אני צריך, לצורך מה אני צריך לומר לאחותי שאחותה נפטרה? שיכול לעשות אבלות כאלה. לא צריך, לא. נחכה עד אשר יעבור הזמן שבא גמר, ואז אומר לה, ואז תשעה אחת. זה הדין, זה הדין. תתחילה? לתת למישהו לעשות שעה אחת? כן, זו הלכה. אלא מה? זה לא בן, זה אחות. דיברתי לגבי אחות, אם יש סיכוי שתבוא לארץ, החרשנו. בכל אופן, זה הלכה. ביורי דעה, זה אסור לומר. זה נקרא דופי. טוב, עכשיו ניכנס לעניינים. אני עכשיו עשיתי סימן לשון הרע, למה לכתוב אסור? מדברת זונות. אבקש מכם אולי
אני מקווה שישאר הזמן שאני אגיד איך זה. הסימן הזה עשיתי אופן שמותר לדבר לשון הרע. מדברת גדולות. אבל קודם כמה דברים שלא ידועים. נדרים בסימן רס ג' סעיף א', הלכה הזאת כפי שאמרתי לא ידועה. מרן אומר סעיף א', אל תהי רגיל בנדרים. כל הנודר אף על פי שמקיימו נקרא רשע ונקרא חוטא. בעניינים של קדושה גם? עוד מעט אני אגיד, מקבלים? מי שנודר נקרא רשע ונקרא חוטא. אני ממשיך. הנודר, עכשיו תשאלו את העולם, אתם יכולים לשאול, מה אומרים? אדם שנדר, מה יעשה? מה הוא יעשה? מי שנדר? יפה. טוב רבי, משמע רבי, לא, נשאר לך, משמע. כן, מה? מה יעשה? מי שנדר? זה שנדר, אני שואל אותך. רבי ברוך. קצת. רבי ברוך. מה אדם שנדר נדר? למשל, אני אגיד לך, קודם כל איך נודרים? לא, איך נודרים? יש מעלה שאנשים לא יודעים, נדר זה חפצה, שבועה זה גברה. אם אדם אומר, אני לא אוכל תפוח, מה זה נקרא? לא. אני מקבל. עכשיו גבי, מי שנדר, מה עליו לעשות? נדר. כתוב, הנה מה שמרן אומר. כן. הנודר, כאילו בנה במה בשעת איסור הבמות, והמקיימו, זה לשון מרן, כאילו הקריב עליה הקורבן, שטוב יותר שישאל על נדרו. מי שמקיים את הנדר נקרא שהוא מקריב קורבן על הבמה בזמן איסור הבמות. בשביל מה יש נדר? אם אי אפשר... טוב, קושיות, זו הלכה. אז למה אומרים מי שעומד לעשות חטא יגיד נדר שלא כדי שיעצור בעדו את הדבר הזה, יש בצורך גדול. אבל עם כל זאת, עדיף הדבר שלא לדור. לגבי צדקה, אתם יודעים צדקות, מרן בסעיף ד' באותו סימן ג' אומר, צריך להיזהר שלא ידור שום דבר ואפילו צדקה. אין טוב לדור, אלא אם ישנו בידו, ייתן מיד, ואם לאו, לא ידור עד שיהיה לו. ואם פוסקים צדקה וצריך לפסוק עמהם, יאמר בלא נדר, שח. רוצה לומר שיאמר בפירוש בלא נדר, אבל אין פירושו שיפסוק סתם ולא יאמר שעושים שום נדר. דם יפוסק סתם, אבל נדר, זה דבר נורא מהפרישה. הפרישה והשח אומר, אם אדם אומר לתת, אפילו לא אמר נדר, נחשב כנדר. אז בבית כנסת ולא יעזור לו שבמחשבה, אלא יאמר בלא נדר. מה הם שמוכרים עליות בבית כנסת בשבת? כן. להגיד כל פעם חי בלי נדר, 36 בלי נדר, כל פעם... עכשיו אני כאן, היושבים כאן, הרי אני מוסר, כולנו כאן, מוסרים מודעה שהמודעה הזאת היא קיימת ויציבה לשנה זו, שנים הבאות לתמיד, שכל דבר מצווה שננהג בו כמה פעמים, 3 רבות פעמים, או הנהגה טובה, או אמרנו בפינו לעשות, או ללכת לכותל המערבי, כל דבר שבעולם, הכל אנחנו מודיעים שהכל בלא נדר ובלא קבלה. מקבלים את קבלת הקבלה. קיבלנו. טוב, אז אפשר לעבור שבועות. אז נדר כאמור חפצה. אז הרב, אז אותם הרבנים שהכריחו את אותו אחד שהוא ייתן, כמו שאמרנו. הכריחו אותו שייתן? אמרנו השח אמר שאם אומרים לא לתת, גם אם הוא לא קיבל על עצמו, זה כאילו נדר, אמרנו. כן. מי אלה שאומרים לו? הרבנים? לא, הוא בעצמו, הוא בפנים עצמו אומר מה שאני אומר 18 בלא נדר. עכשיו שבועות. יש טעות נפוצה בעולם. מה זה שבועה? שבועה עם שם השם, הנה מפורש. סימן לז, האומר אני נשבע
שעשה דבר פלוני או שלא עשינו, הרי זה שבועה, אף על פי שלא הזכיר, לא שם לא כינוי. הרמה, ואין חילוק אם הוציאה שבועה בלשון הקודש או בכל לשון שאומרנה. רלז, לגבי שבועה. במסכת שבועות דף טל, למתת, שם מובא את החומרות שיש בשבועה מכל האיסורים שבתורה, מכל האיסורים. מה שאני יכול עכשיו להגיד, שאר האיסורים, יש הבדל בין מזיד לשוגג, בשבועה אין חילוק, בשאר האיסורים, הקדוש ברוך הוא מאריך הפה, גביד אלה, בשבועה לא, במקום, בשאר האיסורים, הוא נענש, לא בני ביתו, בשבועות הוא נשבע, הוא בני ביתו, עוד כאלה דברים. מישהו חכם לעולם לא ידור ולא יישבע. טוב, אני עובר עכשיו לכיבוד אב ואם. סימן רשמם. הרב הסביר לנו מה זה חרפה, איזה סוג כיבוד זה? חרפה פירושו אומר שהוא טיפש. טיפש זה חרפה, או שהוא... מה? אני אוהב את המילה הזאת. מה לגבי לחרף ומגדל? זה לא נכלל שם חרפה? כן, אבל כן, אתם רוצים כמה דברים, טיפש, לא בן אדם, רשע אפשר לומר רשע, כן, גם כן, זה גם... זה לא קללה? הרב, זה לא קללה? לא, לא, לא. עכשיו קללה... שמישהו שאומר לחברו או זהו, זה חרפה. אבל לפי זה הוא לא חייב, אם הוא אמר מה שאמרת, אבל מה פירושו שאביו לקח, נולד מעריות. אז אם כן, אביו אומר לו, היום מתכוונים, מה מתכוונים כשאומרים את המילה הזאת? ערמומי. אז זה גם בכלל. מה, בכלל חרפה? כן, חרפות. אז אגבי כיבוד אב ואם. עוד מעט אני דבר שחשוב בעיניי מהכל. ראה אביו, רבי ברוך, כן? ראה אביו, בסימן רשמם, שעבר על דברי תורה. לא יאמר לו, עברת על דברי תורה, אלא יאמר לו, אבא, כתוב בתורה כך וכך, כאילו הוא שואל ממנו, ולא כמזהירו, והוא יבין מעצמו ולא יתבייש. ואם היה אומר שמועה בטעות, לא אמר לו, לא תתנה אחי, אל תאמר ככה. בקיצור, אסור לומר לאבא ולאמא, לא, או טעית. או לא נכון. לא, כן, לא נכון. אז מה כן? מה כן כתוב? בחיובית, להגיד, או להביא לו ספר כתוב כך וכך דברים כאלה. אני פעם היה איזה ויכוח בהלכה, אז הבן שלי מעשה הביא ספר, רק במהירות ראית, אני מבין מה שאתה רוצה, בסדר, טוב. הרב, אם העניין לא בענייני תורה, אלא נגיד הם טעו בדרך, או שצריכים לנהוג כך ולא כך, איך... כן. נדמה לי אבא שככה הדרך. כן, זה לשון מכובד, לא לשון בטוח. לא דיברנו על סכנה, שאלת שאלה יפה. למשל הוא רוצה לסדר את הארון, אם יעשה אותו בצורה כזאת, יצא מתוקם, בצורה אחרת, לא. אני מניח, בפשטות אפשר לדבר איתו בלשון מעודנת, שלא ירגיש כל המטרה כאן, שלא ירגיש ביזיון. לשון מכובד. אדם שנכנס לביתו להורים, ראשית יאמר, כל דבר חסד, לשטוף צלחות, כל אדם שאני עושה, הכל אני עושה לשם מצווה, כיבוד אב ואם. ואז יש לו מידה גיסה צריך להיזהר. צריך לומר בפה או במחשבה גם טוב? ערעור לא כדיבור. כתוב בסימן סעיף ד' מצוות צריכות כוונה. אז כנראה מספיק במחשבה, אבל למה לא תאמר בעל פה? לא נורא. טוב, עכשיו ככה, המקלל, מקלל אביו או אמו, רחמן ליצלן, אם זה בעיד מאתר חייב סקילה. סקילה, איך הסדר של החיוב מיתות? סקילה, שריפה, רגמחנית. טוב, זה לא, אני חושב שלא מצוי שאדם מקלל את אביו או את אמו. מה? כן, בשם, כן. הגענו עכשיו לסימן לרב. אסור לתלמיד לקרות לרבו בשמו, לא בחייו ולא במותו.
ואפילו לקרות לאחרים ששמן כשמו אסור, אם הוא שם פלי. אבל רמה אומר, שם סרגין בו מותר להזכיר שוב בפני רבו. טוב, זה אני חושב שהדבר הזה לא מצוי כל כך. הגעתי... הרב, שם של אביו, להזכיר את זה לשם מישהו אחר. אנחנו הקפדנו, הדבר הזה הקפדנו אצלנו, במשפחה, מאבי וכן, הקפדנו מאוד, לא, למשל, אני נקרא בשם סבא שלי. כל המשפחה לא יודעים את שמי. אני לא הגזמתי, לא רק למשפחה. אם תשאל קרובים, כל הקרובים, מה קוראים לי, לא יודעים. אז מה? קוראים לו אבא. כולם קוראים לי אבא. ומדברים שהם לא ההורים. אני מדגיש, כולם קוראים לי אבא. גם הנכדים? גם הנכדים? בני דודי, אחיינים. הנכדים גם כן? זה עניין עכשיו הבן שלי קרא את בנו בשמי. עכשיו מה עושים לו? מה עושים? לא קוראים את השם שלי, אלא שינו אותו, כדי שלא ייכשל לומר את זה בפניי. במקום שזה כבוד. וכשזה לא בפניו. יש כאלה שזה כבוד בשבילם, שהנכדים גם... אז לא ליד אביו. לא, זה עושה לו כבוד. מעוניין בזה. הוא מאוד שמח שהוא שומע שיש עוד מישהו שנקרא בשמו. כן, כן. כן, בטח, יש דבר כזה. לא יודע, אני יודע. אבל יש שם פסוקים למשל, קוראים לו דוד, הוא קורא לבן שלו דוד, אבל הוא קורא לו דוד חי, דוד חיים, זה משנה, זה טוב או לא? עכשיו בפניו יקרא לבן שלו דוד ואביו שומע. לא, הוא קרא דוד חי, זה בסדר? לא קרא לו שתי שמות. טוב. עכשיו הגעת לדבר שנקשרים בו הרבה, כמעט כולם. יש אותו דבר לי, אני מגיע. הבת שלי... כן? הבת שלי נקראת על שם חמותי, זה היא בחיים. כן. עכשיו יש לנו 6 שמות, אז אני קורא על 2 שמות. אבל לך לא בעיה, אבל אשתך צריכה להיזהר. אשתך צריכה להיזהר. לא בפניה גם כן? אני אומר לכם, אותי לא יודעים אף אחד את שמי עד שבאתי לארץ. כל כך הקפדנו. זה מקום של כבוד באמת, זה השאלה. זה כבוד שלא מסכים ככה. יש הלכות כבוד נקבעות על פי מה שחז"ל אומרים. עכשיו, טוב, אני זה מדד. הגעתי לדבר שכולם נכשלים בו גם כאן. כולם נכשלים. נדמה לי אני לא נכשל בו, אולי. כתוב כך, אני מתחיל דבר אחד, ואחר כך העיקר מה שנכשלים בו. סימן רשמם ג' עוון גדול לבזות תלמיד חכם. וכל ישבתי בישיבה בפוניבש עם החבר שלי. החבר הזה עכשיו הוא כבר... טוב, קיצור ישבנו. אני לא יודע מי יכול להיות, אולי לא כדאי להגיד, טוב, לא ידוע מלאכם מי הוא. נכנס לחדר האוכל, ישבנו, היה חדר אחר ריק. אני והוא. אנחנו חברים טובים. נכנס הרב. לא יודע אם כאלה, טוב. לא יודע. אחד הרבנים. טוב, נכנס, קמנו לכבודו. קם ואמר לי, אז מצח. אמר לי, אני קמתי בגלל שהוא זקן. איזה רשעות. כמובן אני הוכעתי אותו. עכשיו הפוך, מה אני עשיתי? אותו רב. היה באיכילוב בתל אביב. הבן של הגדול היה חולה, לא הרגיש טוב. באנו לאיכילוב, ראיתי אותו. ניגשתי אליו, אמרתי לו ככה, רבי, תברך את הבן שלי. אמר לי, אני מברך אותו בתור כהן. אמרתי לו, לא, אני רוצה בתור תלמיד חכם. עכשיו ככה הגעתי לדבר. יש ספר לקטע קמח, מי שרוצה, בספרים יורד הישנים, לא יודע מה שנעשה כאן. מה זה יהודי הישנים, יודעים? רבי ברוך, מה זה הישנים? כמה קורה, יורד דעה.
כמה כרכים יש ביורה דעה? 3, 4. שמה בחלק רש מ"ג, לא, בג' שמה כתוב בקטע קמח, מובא הדבר הזה אחרי הלכות נידוי וחרם. כתוב שם, מי שמכנה תלמיד חכם בשמו ולא קורא לו תואר, חכם, רב, רבי, גאון, לא מה, נקרא מבזה תלמיד חכם. מה זה היום? זה כל אחד גאון. לא, אני לא קשה להגיד גאון, אבל להגיד הרב, החכם, רבי, גם רבי. מי נחשב היום בתואר שנקרא לו רב? מישהו שרק למד ש"ס, או מישהו שמכיר שולחן ערוך ופוסקים? לא חייבים. כל אברך בישיבה שלמד בישיבה, אפשר, צריך לקרוא לו או הרב, או לכל הפחות רבי, ולא תוכל לקרוא את שמו. אם תרצו לדעת, בישיבה מסוימת, הבן של אחי, עכשיו הוא כבר, הוא ממונה על הכשרות בחוץ לארץ, תלמיד חכם חשוב, הוא למד באותה ישיבה, ובישיבה היו מכנים את רב מפורסם ספרדי, אתם יודעים מי זה? לא רק כינו אותו בשמו, אלא עיוותו את השם. הבנתם מה שאני מדבר? כן, כינוי גנאי. יש כינויים שבח הרב. מה הוא עשה? עזב את הישיבה וערבה לארצות הברית, נדמה לי אצל הרב שנור, קוטלר ודברים כאלה. הרב, עכשיו כמו לחבר שלי האברך, אם אני אקרא לו בשמו זה ביזיון? בין חברים, כאילו. עכשיו אני שואל אתכם, אני רוצה לדעת דבר אחד, האם קשה לומר רבי? אצל הספרדים אפילו אדם פשוט קוראים לו חכם. עכשיו אם מותר לספר מה שקרה איתי, מה זה? יחס של תלמיד לרב. מה? יחס של תלמיד לרב. עכשיו לרבו לא קורא בישמו בכלל, קורא הרב. בסדר, אבל אנחנו לא מדברים בינינו, בין אחד בתור חברים. לא מדברים ככה. רבי ברוך, אני קורא ברוך, אם קורא לו ברוך, לפחות רבי ברוך, כאילו. כשתדבר איתו ישירות. בתור חברים הוא שואל, כן. כן, אף אחד לא מדבר ככה, אתה באדם... טוב, זה רעי מוזר. עכשיו אל תתפסו. אתם רואים מה שקרה לכם עכשיו, מה שעשיתם לי, נתתי שואל באיזה מקום. אמר, זה לגבי איסור הסתכלות בנשים, הסתכלות הרבה. בא אחד אומר לי, חבל שלו, מה יהיה? אני עובר ככה, אני מסתובב, פתאום פוגש אישה. אמרתי לו, מה אתה מתכוון בשאלה שלך? לומר לי שמותר? המקרה כזה מותר. לא התכוון לומר לי, כמו שזה דבר אנוס, אז מי מלה מותר? אמרתי לו, מה של אנוס? אז עכשיו מה אמרת? מה רצית לומר? נגיד בינך לבינו, נניח הדבר הזה, תקרא לו איך שתקרא לו, אבל ברחוב, כשתדבר עליו, פלוני רבי ברוך, מה יכול להיות? מה יכול להיות? שהשני, בגלל גאווה שלו... לא גאווה, לא גאווה, רבי, הרב. לא, בגלל שפקנו הרב, הוא כל פעם... לא. כל אברך לקרוא לו או הרב, או חכם, או רבי, כל הפעמים רבי. רק מי שנשוי. מה? רק מי שנשוי. לא שומע. רק מי שנשוי. הרב אמר אברך. מה התכוונתי? כי דרך כלל מישהו נשוי מילא את קריסו בגמרות או בהלכות כהנה וכהנה. יש לי שאלה. עכשיו תראו, מה שקרה לי בבית כנסת, הר צבי, הגבאי, קורא לכולם, כל מי שעולה לתורה, קורא לו הרב, כל מי שעולה, ואני מכיר את האנשים שם, מדובר באנשים, אחד סייד, אחד צבא, אחד נגר, אחד זה פקיד, כל מיני דברים, זה סוחר, יש לו חנות, חוץ משניים, שלא קוראים הרב, אלא שמותיהם, מי אמר שניהם ספרדים? אני ועוד אחד. השני, יש לו חנות מכולת. אני הגשתי אליו, אמרתי, תגיד לי דבר אחד, אני לא בא לבקש כבוד.
אף על פי שכל מי שנמצא כאן, הצבעים, הסיידים והפקידים, אתה אומר להם, מה נפשך? אני שאלתי אותו, תגיד לי, האם יש כאן רב בכל הבית כנסת? מי הוא הרב הזה? אני רוצה להכיר אותו. שאלתי אותו, תגיד לי, למה אתה לי? אני לא באתי לבקש ככה, תשווה אותי כמו כולם. מה ענה לי? אני רק מראה לכם איזה עיוותים יש בעולם. אומר לי, כתוב, גדול מרבן שמו. כלומר, כשמזכיר אותי בשמי בלי הרב ובלי רבי, אתה גדול מאוד מאוד. אמרתי לו כך, מה עם השני? גם הוא גדול במכולת, הוא לא למד גמרא מימיו. הדברים האלה, אמרתי לו, תשמע, יש בידי אפשרות. אתה יודע את ההלכה איפה כתוב? אתה לא יודע, שלמד דלת. אני יכול לעשות נידוי אם אני ארצה. אבל רק שם הנידוי נבהל. למה? אני עכשיו לא באתי, אתם רואים, לא כבוד כאן, אלא א' ב' של דרך ארץ. א' ב'. אתה כולם אתה אומר הרב, למה לשניהם ספרדים לא תגיד הרב? אני לדעת את זה. האפליות היום בארץ אסור להפלות בין אשכנזי לספרדי, זה איסור. הרב, יש לי שאלה לגבי, יש שמות שיש כאלה מקפידים, י' ק', למשל... כן. נסעתי לבית כל. הרב עובדיה. נסעתי לבית כל. כאילו יש כאלה שקוראים את זה מקוצר. לא, מותר, לא לפחד, לא לפחד. אם תשאל על שלום, המילה שלום. שלום כן, למה? כי שם שלום בעצמו נקרא שמו של הקדוש ברוך הוא. שלום לא שלום, אז מה לעשות? הנה בשירותים הוא במרחץ. מה זה במרחץ? במקום שלא מתלבשים, לא בפנים. טוב, אולי נתקדם עוד. לקצר שם זה גם כן כינוי שם לחברו? או זהו. אברהם אבי וכאלה. כן, עכשיו ככה, אני חושב, המילה אבי, לי נדמה שאבי מכובד, לא ככה? או לא? זה כמו... תלוי מי זה? מכובד, כן. אבי? זה כמו... אבא שלי. שמעון, שימי. שמעון, שימי. זה חיבה. לא זלזול, זה חיבה. אני חושב... אבי זה לא קיצור. או אבי. אברהם. הרב דיבר על זה כבר. הרב דיבר על זה כבר. עכשיו הגעתי להלכה חשובה. המקלל... מה התשובה? מה? בדברים האלה? השיטה אצלי היא מי שרוצה לקח כמה שאפשר להחמיר בדברים האלה. מי שרוצה להקל במוקצה, לא אכפת לי. לא אכפת לי. לא לקצר שמות? אבל בעניינים אלו, חמורים, כל דבר שהוא חמור, להחמיר בו. גם שזה שם זה... למשל, להחמיר בברכה לבטלה, של ברשת ו', זה איסור דאורייתא. אז כאן שמשמר לבטלה, איסור דאורייתא. זה אני מבין, אבל דברים כאלה. לגבי כינוי, אני מקפיד, כדאי. זה כינוי חיבה. יש לי גיס, קוראים לו איציק, אני קורא לו יצחק. אם זה חיבה... יש אנשים שאוהבים שם כינוי שזה לא... מה שהוא שמן אומר... טוב, עכשיו אני לא יכול... הוא רוצה להיות... לא יכול לתת כאן פרטים בדברים האלה, אבל הכלל הוא שאסור מאוד לכנות שם, ועמי בנימין כיצד לכלכל את מעשיו. הגעתי לכללות. מה זה כללות? ימות זה כללה, יעני זה כללה. כתוב בחושן משפט סימן כ"ז, המקלל אחד מישראל אפילו מקלל עצמו בשם או בכינוי. בכינוי, אני מדגיש בכינוי. המקלל בכינוי. מה זה בכינוי? מה שמכנים את הבורא. כדי שתדעו מה זה כינוי, הנה כתוב מה שזה. אפילו בשמות שקוראים הגויים. למשל, אני אמרתי לכם כאן, מישהו יודע... לא, תגיד גוט.
למה? מורגש. לא להזכיר שם השם סתם. הנה למשל, גוד גוט, בון דיו, אללהו אכבר. זה מותר. גדול. אז כינוי, למשל, אללהו אכבר. הנה אמרתי עכשיו, אם אדם אמר אללה, שפלוני ימות, לא, אני מבקש להחזיק את הראש. מה אמרתי עכשיו? בצרפתית, בון דיו, אם אמר את המילה הזאת, בצרפתית, שפלוני ימות, או יעני, מה הדין? פסול העדות. זה בכף זין חושב משפט. אפשר לקלל חילוני, שמאלני, רשע כזה? למה? כן. מה תן לו, מה הבעיה? הוא שואל. יש לנו אנשים מתארים לחגים. איך שאומרים, זה שם של השם, שמצטערים או דברים כאלה. זה אפשר להגיד, אף על פי שזה בשפה זרה. אותו איש בכנסת שעשה נגד תורת ישראל, נגד העם. לא. אל תכניס פוליטיקה עכשיו. לא כדאי, לא רוצה. לא צריך דרך פוליטיקה. הנה מה שהוא אומר, אם האדם אומר את המילה, אם האדם אומר מה שאני אומר עכשיו, ממש לא מכנה, השם יכה את פלוני, מה שאמרתי בדיוק ככה, השם ייתן מכה לפלוני, השם יעשה שפלוני עני, השם יעשה שפלוני צולע, השם יעשה שפלוני יוציא אותו מהעולם. כל זה, לפי ההלכה פשוטה, כף זין, מה דינו? פסול העדות. הרב, זה משום לא תקלל או בגלל שלא תישא את שם השם לשווא? או מקלל בשם. לא תישא את שם לשווא, זה בשם. לא מקלל בשם, הרב, לא? מקלל חברו בשם. לא, אבל הוא אומר שם השם. טוב. ראיתי. עכשיו אבקש מכם להקשיב לדבר הזה קצת קשה, אבל זה מסכם באיזה אופן מותר לדבר לשון הרע. מותר. למשל, מה זה לשון הרע? למשל, פלוני שידוך, או שותף בחנות, או אם תרצו לקחת אותו לישיבה, להכניס אותו לישיבה, כל מיני דברים ש... ההיתר הוא מדברת לשון גדולות. מה זה מדברת? מניעת נזק. כלומר, כל המטרה שלך למנוע נזק, לא מטרה אחרת. אני מדגיש, מניעת נזק. אם מטרתך לסדר אותו משהו כזה, מניעת נזק. האם זה ברור? רוב העולם, למה מדברים לשון הרע? לעצמם. בשביל עצמם. הלאה, דלת דיוק, לא להוסיף על מה שאתה יודע או על זה, אלא בדיוק, כן, בדיוק, לא מצוי. כל זה קשור לתנאי ראשון. יפה, יישר כוחך, קשור עם כל התנאים. מדברת, ברור, שהדבר ברור לך אמת, משל שפלוני גנב, ברור לך שגנב, אמת הוא, לא ספק, לא דמיון, אלא אמת. ברור? מדברת, רש רמז. מה שאמרנו שמותר, אם אתה יכול להגיד את הדבר על ההוא ברמז, כי הרי מה המטרה? למנוע נזק. אם אתה יכול למנוע נזק בלי להגיד את הלשון הרע, אז אסור לך להגיד. למשל, בין השיתוך, לא בשיתוך. אני יודע הבחורה היא לא מתאימה בשום אופן, לא טובה. אני לא חייב להגיד מה, אני יכול להגיד שמע נא, אתה רוצה לשמוע בקולי? לא טוב השיתוך הזה, לא מתאימים. אם אני רואה שהוא לא ישמע לי, מתעקש, אז אני מותר לי להגיד את המום שיש בבחורה או בבחורה, באמת. הוא מתחיל לשאול שאלות. אני אמרתי, למה אתה אומר? אז אם הוא מוכן לשמוע,
זה נקרא רמז. מה האות האחרונה? ת' פירושו תועלת. אם תספר לו את כל מה שאמרת, אם מנע מהשידוך, יקבל את זה, אבל אם לא ישמע, היה אחד מהישיבה כאן, פגש אותי ברחוב, בשעה שמה שהולכים, מה אתם זוכרים? אני זוכר עד עכשיו, אמר לי, פלוני בחוץ לארץ, נדמה לי או בספרד או באיטליה, עומד לחתן את ביתו עם בחור, והבחור הזה לא טוב. אמר לי שאם אני אגיד לו לחותן, אז יימנע מהשידוך, כן? בסדר? עכשיו מה אתם אומרים? אני אגיד או לא אגיד? כן, תועלת. לתועלת. שאלתי אותו, אם אני אגיד לו, הוא ישמע בקולי? אמר לו, אם ככה לא אומר את זה. הרב, שמעתי אם יותר מ3 אנשים יודעים את זה, אז זה כבר לא... לא, את ההיתר הזה, אני נגד זה. לא לקבל את הדבר הזה. עכשיו ככה, נחזור לגבי העניין הזה, מי שרוצה יראת שמיים אמיתית, אתם יודעים שאני כלל, תדעו אותו טוב, כל העבירות שבתורה מריעות לאדם, לא בעולם הבא בלבד, בעולם הזה. אני בטוח בזה, קצת, אני יודע קצת פסיכולוגיה. הדברים, אדם שהוא רגיל לשון הרע, למעשה, למי הוא מזיק? לא רק להוא, גם לעצמו. ועוד דבר, אם אדם רגיל בזה מידה, בסוף יגיע גם לעצמו, לאחיו, או לאחותו, לבנו, או לביתו, או לאשתו, דברים כאלה. ההרגל עושה את שלו. לכן הדברים האלה יפים וטובים, מישהו בר דעת להימנע מהאיסורים האלה. יש לו מה לדבר, יש הרבה מה לדבר במילי דעלמא, בזה, בזה, כהנה וכהנה. עכשיו, לגבי הבחירות, בעוונותינו, החרדים למדו מהחילוניים. החילונים מה הם עושים? כל אחד משפיל את השני, כך וכך וכך. החרדים למדו את זה, איך להשפיל. לא כדאי להתעסק בדברים האלה. ישבו איתם בכנסת. ישבו איתם במושבים בכנסת. כן, מתחברים בזה. לא ניכנס בדברים האלה. אדם רשאי לבדוק בעד איזה מפלגה כדאי להצביע לפי תורה ויראת שמיים, אבל אין שום היתר לשמוע לשון הרע ולחילוץ. כולם צדיקים. וחבל שהמחלוקות האלו, בעוונות הרבה מעשו דברים כאלה, מי שעשה את זה, אותו מנהיג של ש"ס, אפשר להגדיר אותו רצח. זה מה שעשו, ביזו אותו נורא. אני מה שמעתי, דברים נורא, לא כדאי לשמוע מה, מישהו לא שמע, לא כדאי לשמוע. למה הדברים האלה? ואם יש קלטות, אני בדעה, תקלות להשמיד אותם. כבר פרסמו. והשם יחנכה אותם, בזהו.